אם הייתה עיסה תמאה, או שנקמת החלה, לא יבשל את החלה, שזה מבשל ביום טוב, אלא לאכול. וזו לשרפה עומדת. לכן אין שרפים אותה ביום טוב, שאין שרפים קדשים שנטמאו ביום טוב. ששרפת קדשים שנטמאו מצוות עשה, שנאמר בה יש לשרף. העשיית מלאכה שאינה לצורך אכילה וכיוצא בה, עשה ולא תעשה. ואין עשה דוחה את לא תעשה ועשה. כיצד יעשה בה? ינחן עד ערב לשרוף אותה. היום טוב של פסח שמנחן התחמיץ, לא יפריש את החלה בצק, אלא יופה את כל העיסה הטמאה, ואחר כך יפריש החלה לחם. אדם שרוצה לאפות ביום טוב, אם הוא מכין את הבצק ביום טוב, מותר להפריש חלה ביום טוב, כולש את הבצק ביום טוב. צריכים לדעת, כשבאים לאפות חלה או כשבאים לאפות עוגה ביום טוב, צריכים לדעת את הכללים. ראשית כל, אסור לקחת קמח ממש במידה, למדוד את הקמח כמו שרגילים לעשות בחול. אלא לוקח בעומד הדעת, משער, פחות או יותר כמה צריך להיות. כבר שאסור למדוד בצורה מדויקת ביום טוב. מדידה אסורה. אז אחרי לוקח באופן כללי, נגיד יש לו חבילה של 5 פעם, זה 5 פעם, זה כן. אבל לא יתחיל לעשות מדידות מדויקות. זה דבר ראשון. דבר שני, אסור לרקד את הקמח בנפה שלו, אלא אם כן כבר הקמח הוא נקי. לימינו אפשר שהקמח כבר נקרא נקי מאוד, והוא רוצה רק לנפות אותו החשש של תולעים ותרצה בזה, משהו מאוד נקי הקמח שלנו, וגם תולעים לא מצליב בו, אז אפשר שיהיה מותר לרקד היום, אבל טוב לעשות בשינוי, לא לרקד לתוך הקערה, אלא לרקד על השולחן. זה התחלה. עכשיו, כשלוקח את הקמח, מערב אותו במים, זה הזמן שהעיסה הזאת מתחייבת בהפרשת חלה. שלש את הקמח במים, זה הזמן שהוא מתחייב בהפרשת חלה. אז אם לש את העיסה הזאת ביום טוב, עיסה שלש אותה ביום טוב, מותר להפריש ממנה חלה ביום טוב. אבל עיסה שלש אותה מערב יום טוב, הכינו אותה בצק מיום ערב החג, ועכשיו הוא רוצה להפריש ממנה חלה בחג, זה אסור. רק עיסה שלש אותה ביום טוב עצמו, מותר להפריש ממנה חלה ביום טוב. מה עושים עם החלה הזאת? בזמן שבית המקדש היה קיים, נותנים אותה לכהן. בזמן הזה, החובה לעשות הפרשת חלה, היא לא מן התורה, היא רק מדרבנן. למה? כי שהתורה אמרה, בבואכם אל הארץ, שם כתוב, בביאת כוליכם, פירושו של דבר, בזמן שכל ישראל יושבים על אדמתם בארץ ישראל, וכל שבט יושב בנחלת אבותיו, אז יש לנו חובה להפריש חלה מדאורייתא. אבל כשישראל גלו, אפילו בזמן שבית המקדש היה קיים, בזמן בית ראשון עוד, כשגלו 10 השבטים, שבא סנחריב וגלה את 10 השבטים, אז כבר פסקו החובה להפריש חלה מן התורה פסקה, מפני שהתורה אמרה, בבוא אחיכם אל הארץ. אז אין שם ביאת כוליכם, רוב ישראל גלו מאדמתם, אפילו שבית המקדש עוד היה קיים, אפילו שעוד הייתה קצת מלכות בארץ ישראל, יויכין נהיה נשאר מלך, כן? אף על פי כן, הייתה מלכות, ואף על פי כן לא היו יכולים להפריש חלה מדאורייתא, אלא רק מדרבנן. חכמים תקנו שעשו הפרשת חלה בזמן הזה שלא תשתכח תורת חלה. כל ימי הבית השני, החובה של הפרשת חלה הייתה רק מדרבנן. כי גם בזמן בית שני, רוב ישראל לא היו בארץ ישראל. רוב ישראל היו בגולה. העזרא הסופר, כשבא לבנות את בית שני, הוא הצליח לקבץ איתו בסך הכל 4,200 ו-300 וכמה אנשים. זה הכל. 4,000 זאת אומרת 42,000 ו-300 איש ועוד כמה. זה הכל. זה כל מה שהיה עם עזרא הסופר בזמן שבא לבנות בית שני. ברוב ישראל איפה היו? נשארו באמריקה של אז, נשארו בתפוצות, נשארו פזורים בכל קצוות תבל. כיוון שכך, אין חובה להפריש חלה בזמן הזה מדאורייתא, וכן בזמן העם לא היה מדאורייתא, רק מדרבנן. הפרשת חלה בחוץ לארץ, אפילו בזמן שבארץ ישראל זה מדאורייתא, הפרשת חלה בחוץ לארץ זה דרבנן. חובת הפרשת חלה בחוץ לארץ זה דרבנן לעולם. כל שכן בזמן הזה שגם בארץ ישראל החובה היא מדרבנן, חוץ לארץ עוד חלש מזה. לכן, חלת חוץ לארץ, מעיקר הדין, אפילו אם היא טמאה, שהרי אנחנו כולנו טמאים מתים, אין לנו פרה אדומה, אפילו אחי, מותר לתת אותה לכהן קטן שעוד לא יצא טמאה מגופו, או כהן גדול שטבל, אוכל אותה, יכול לאכול. או אפילו על ידי עירוב מערים אותה ברוב ואוכל אותה. זה מן הדין מותר. אלא מה? שבזמן הזה לא נהגו, אלא לוקחים את החלה הזאת מעט ושורפים אותה. זה מה שעושים היום גם פה וגם בארץ. הבעיה היא כזאת, שאסור לשרוף דבר ביום טוב שלא לצורך אכילה. אסור לבשל, לאפות ולשרוף דבר שלא לצורך אכילה. אתה שורף את החלה הזאת. זה הרי יש להדיש את חודשים שנטמאו.
בארץ ישראל, שהחווה היא גמורה. גם בחוץ לארץ, שהחווה הם דרבנן. זה נקרא קודשים דרבנן. קודשים שנטמעו, הם אלה שמן התורה, יש בהם מצוות עשה מן התורה לשרוף אותם. שהתורה אומרת, באש ישרף. זה מצוות עשה מן התורה לשרוף את הקודשים. אבל אסור לשרוף קודשים ביום טוב. אלא מה עושה? שורף אותם רק לאחרי יום טוב. כי הרי הבישול והשריפה ביום טוב שלא לצורך אכילה, זה בכלל לא תעשה כל מלאכה. זה בכלל שבתון, שהתורה ציוותה אותנו, בכל חג וחג יש לנו גם מצוות עשה לשבות, וגם מצוות לא תעשה כל מלאכה. שתי מצוות יש לנו על כל חג וחג. נמצא שאם אדם שורף דבר ביום טוב שהוא לא לצורך אכילה, עובר בעשה ולא תעשה. ואף הפי שהמצווה לשרוף את החלה התמאה הזאת, באש ישרף, זה מצוות עשה אחת. ויש כנגדה שתי מצוות, עשה ולא תעשה. ואין עשה דוחה את לא תעשה ועשה ביחד. הם יותר חזקים ממנה. לכן לא שורפים קודשים ביום טוב, אפילו כשזה קודשים טמאים שנמצא מן התורה לשרוף אותם. כל שכן בזמן הזה שהחובה לשרוף זה רק מדרבנן. כל החלה הזאת היא מדרבנן. אז כמעט שכך אסור לשרוף את החלה הזאת ביום טוב. מה עושים? מפריש את החלה בארץ ישראל, מפריש חלה, מניח אותה בצק, משאיר אותה כך בצק. מתי שורף אותה? במוצאי יום טוב, כשיצא החג, אז הוא שורף את החלה הזאת. שם אותה בצד, מניח אותה בצד. קורא לשם, עושה את הברכה, מניח אותה בצד, ומשאיר אותה עד מוצאי החג, במוצאי החג שורף את החלה הזאת, הפרש את החלה הזאת. בחוץ לארץ יש עוד פתרון. יכול לאפות את הכל, בלי להפריש חלה. אופה את הכל, ואחר כך בסוף משייר, אוכל אפילו בלי להפריש חלה, מותר, בחוץ לארץ. זה ההבדל בין חלת ארץ ישראל לחוץ לארץ. בארץ ישראל אסור לאכול עד שלא תפריש חלה. חייב קודם כל להפריש חלה ואחר כך לאכול מהלחם, מהעוגה, מה שזה לא יהיה. בחוץ לארץ יכול להתחיל לאכול, העיקר שישאיר בסוף איזו חתיכה שממנה עשתה פרשת חלה. אוכל והולך, הוא משייר בסוף איזו חתיכה וממנה אחר כך עושה פרשת חלה. זה הדין של חלת חוץ לארץ, כמו שזה קל. זה לא כמו חומרה של הדין של ארץ ישראל, זה דרבנן זה קל. אכן, בחוץ לארץ זה לא בעיה. תאפה את הבצק הזה, עשית, אתה מכין עוגה, אתה מכין חלות לכבוד החג, אתה יכול לאפות אותם בחג, כמובן כשהתנור דלוק בעוד יום, אם זה תנור חשמלי, אם זה תנור של פיילוט, אז יש דרך שאפשר להדליק אותו גם בחג, אז מדליק אותו באופן שמותר, ואז אופה שם את הפת שלו, את העוגה שלו, ואוכל ממנה ביום טוב, ואחר כך משאיר ממנה חתיכה קטנה, שמזה הוא מפריש את החלה לאחר החג. ואם הוא רוצה להפריש חלה מלפניכן, מותר לו. אם דלש את העיסה ביום טוב, יפריש, למה לא? למה יחכה? יפריש לפני שמתחיל לאכול, רק לא ישרוף את הבצק הזה. יניח אותו בצד, במוצאי החג ישרוף את הבצק הזה. העיסה שאמרתי לאכול בלי להפריש חלה, אתם יודעים במה זה טוב העיסה הזאת? למי שיש לו בצק מערב החג, שלש אותו והכין אותו מערב החג, ועכשיו הוא בא לאפות אותו בחג, אסור לו חכמים להפריש חלה. פה אסור לו להפריש חלה. אז לכן, כיוון שאסור לו להפריש חלה, מה נגיד לו? בארץ ישראל אין לו פתרון. בחוץ לארץ יש לו פתרון. שים את הבצק, תופו אותו, תאכל אותו, תשאיר בסוף חתיכה קטנה, ומזה אתה יכול לתת לכהן. ברוך, ולשרוף את החלה אחרי החג. ברוך, אדוני אלוהינו.